כמעט כל הזה שלושה, רק זוג וילדה. בסדר. מה צריך? פרחי שם משתלט פה על המשהו. פרחי חיברתי אותם לאלה שהוציאו את הילדה. דלת השנייה פתוחה. כן. גם הבגז פתוח. זה ג'יפ או פרייבט? מה זה הדבר הזה? נראה לי ג'יפ. לא, זה ג'יפ. נכון, כמו שלי? נראה לי זה מיצובישי. כן. תמשיך לכיוון גונן, תראה את ה... אתה נוסע מגשר הקרקע לכיוון גונן, תראה אותנו. ביי. איזה נוסע? זה משאית?